וגם בכלל לעשות את מיטב יכולתי, לעשות טוב, להביא טוב. אגב, איפה אתם באמת גרים בתקופה הזאת, בחודשים האחרונים? במעון המאובטח בבלפור, או שאתם חולקים את הזמן בין שם לבין תל אביב? יש דירה בבלפור, שאנחנו בא בימים שיאיר צריך להיות בירושלים, שיש ישיבות ממשלה, ואנחנו הרבה גם בתל אביב, כשיש דברים של תל אביב, וככה אנחנו, אבל נורא נחמד שם. נחמד? תבואי, כן, כן, זו דירה נורא חמודה. מה, לגור עם מאבטחים? את חיה עם זה בשלום, בנעימים? לא, בדירה זה דירה. וזה, תראי, בסוף זה אנשים מקסימים שעובדים נורא קשה. האנשים שמאבטחים זה חבר'ה מקסימים. אבל מה בכל זאת מגביל בלהיות רעיית ראש ממשלה? איפה יש הגבלות בחיים האישיים? אני מרגישה אחריות. אני מרגישה ש... את יודעת, אני טיפה לבוררת מילים, אני מנסה לנצל את הזמן שלי לדברים טובים. אני לא יודעת, אני יותר מרגישה זכות גדולה. זה תפקיד שאני מרגישה ואני מנסה לעשות אותו הכי טוב שאני יכולה. תגידי, עד כמה את מעורבת בקבלת ההחלטות של ראש הממשלה? יאיר מתייעץ איתך? אני ממש לא מעורבת בקבלת החלטות. אני כן רעיה תומכת, ואנחנו מדברים, אנחנו מדברים על רעיונות, אנחנו מדברים על דרך. מה, אבל בכלל אפס מעורבות? זה כמעט בלתי אפשרי בין בני זוג, לא? זה תמיכה, זה מחשבות. נגיד יש נאום, אז מדברים עליו וחושבים עליו ומה זה אומר, אבל לא מעורבות במובן שאני לא מגיעה, לא לשכה, ובערב, בבית, אנחנו... הוא עם הכוס תה שלו. אבל מה, כשיש לו נניח... אני עם הקפה. מינוי רמטכ"ל על הראש, כשיש לו הסכם עם לבנון, והוא חוטף הרבה מאוד ביקורת כאן בישראל, הוא לא מתייעץ איתך מה לעשות? אני כן מדברת איתו על דברים, וכמובן על ההסכם ומה הוא אומר, אבל ממש אין לי דעה בדברים שלא הייתי בחדרים הסגורים שבהם מדברים על הדברים האלה. עכשיו כשאת במקום הזה, מסקרן אותי, את מרגישה שאולי עשו עוול לשרה נתניהו כשאת מבנה את כובד האחריות, שהיא בסך הכל, את יודעת, הייתה מעורבת בחיי בעלה, בעיסוק שלו, יש אנשים ששואלים מה לא הגיוני בזה. אני לא רוצה להיכנס, אבל אני כן יכולה להגיד שעשו לשרה חיים קשים, ואני יודעת שהיה לה קשה ומורכב. וצר לי, בכלל ההליכה לחיים פוליטיים, אתה באמת פותח איזה חלון לכולם שהם יכולים להגיד לך הכל והם יכולים לדבר עליך, זה לא פשוט. כן. אבל... את מבינה לליבה כשהיא אומרת שכל הזמן תוקפים אותה, והיא בסך הכל תומכת בבעלה שמנסה לעשות טוב, שתורם למדינה? אני מבינה... את הדבר הזה שאישה, כן, הרבה פעמים משלמת מחיר, בייחוד אם בעלה עושה ולוקח על עצמו תפקיד גדול, וזהו, אני לא רוצה להיכנס לחיים שלה, אבל כן, עשו לה חיים קשים. אבל בכלל, ברמה הלאומית, בואי נשאל, כשאת שומעת על המעורבות שלה, זה צורם לך או שאת אומרת, זה בסדר? אני לא נכנסת, אני אשמח שגם לא יעסקו בי ככה באופן הזה, אז אני משאירה לה. לי, תגידי, אפרופו הדברים שאת נאלצת להתמודד איתם, הייתה הרבה מאוד ביקורת בימין בעקבות התרגום של הספר שלך זרות לשפות זרות, והייתה ביקורת על כך שנטען שהמדינה שילמה עבור התרגום. איך את מגיבה לזה? לא, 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 לא. קודם כל אני שילמתי, ובית, האמת, הביאו לי נחס, והחוזה נעצר, וכרגע טוב. אין. אז לצערי הרב, הספר כרגע לא עומד לתרגום, ויצאו מזה. וחבל לי בעיקר. טוב, אנחנו נעודד כאן ספרות עברית, לא משנה של מי, ונעודד נכון, גם את זה שהספר יתורגם. ספר נורא ישראלי, אמיתי, ודי שמחתי שהוא יצא לטייל בעולם. כרגע זה נעצר, אבל לא נורא, נמצא את הדרך. אני מתרגמת אותו עכשיו בעצמי, ואני מקווה שיהיה בסדר. אז בהצלחה עם זה. שאלה לפני סיום, כמי שמכירה את יאיר לפיד, את ראש הממשלה יותר טוב מכולם, מה הוא באמת עשה בשירות הצבאי? יש גרסאות סותרות לאורך השנים. לא, הוא אמר עכשיו בריאיון. אני, באמת, זה, אבל אני הכרתי אותו בתור צלמת של במחנה. הוא היה כתב שבא לעשות מילואים, הכרתי אותו, התאהבתי מיד, וככה המשכנו. אבל את יודעת, מדברים על לפני זה, נונמם, שריון, התקף אסתמה, גרסאות. אני לא... תגידו לי את זה. מה?
אם שאת מתעקשת על... על הצבא שלי. לא, מלא סטארה. הייתי צריכה לתת לכם אוזניה אחת. זה מלא סטארה ומלא... לא, גם ארוך דבר. אז לא נקבל ממך את התשובה לי לפיד. בכל זאת, תודה רבה על השיחה הזאת. המלחמה ביוקר המחיה של רשתות השיווק